שלום, תראו מה יצא, וואו וואו וואו, יצא דוריטוס בטעם פלאפל, תראו מגניב, ודוריטוס בטעם טאקו. ממש אהבתי את הייצור, מאוד מאוד מגניב, תראו את הטאקו כזה בניאון כזה מגניב, ואת הפלאפל בצבעי ניאון, תראו זה יופי, ממש יפה. אז מי שרוצה לקרוא כאן, כאן. וזהו, אז בואו נפתח וניתם. אוקיי, מעניין, דווקא לזה יש ריח של ביסלי פלאפל, ממש ריח של ביסלי פלאפל, גם לזה יש את הריח של ביסלי פלאפל. אז זה כזה, יש להם אותו ריח גם. זה יותר כתום כזה, זה יותר צהוב, אתם רואים, הוציא לנו איזה דוריצון אחד, כזה אחד שיפה לפרסומות, או, זה אחד שיפה לפרסומות, תראו, ממש כמו בתמונה, איזה יופי, ועוד אחד, איפה דוריטוס של פרסומת, לא, אתה לא דוריטוס של פרסומת, אתה דוריטוס של פרסומת, אוקיי, יש להם צבע ממש שונה. מה שכן פה הם חסכו, כי הם היו צריכים לעשות את זה יותר צהוב כזה, הם לקחו את אותו דוריטוס, הם צריכים לשים תמונה אחרת. טוב, אז אלה הדוריטוסים שלנו, בוא ניתן את הפלאפל קודם. ואת הטאקו. טוב, אז לטאקו יש טעם קצת חריף כזה, באמת מזכיר טאקו כזה, ממש נחמד, טעם פיקנטי כזה, ריח ממש טוב. והפלאפל, האמת אני לא יודעת אם הייתי חושבת שזה פלאפל, פשוט זה טעים, ממש טעים, יש לו את הריח של ביסלי פלאפל ממש, כאילו ממש אותו תבלין. לא יודעת אם הייתי יודעת שזה פלאפל, פשוט מאוד מאוד טעים. וקרנצ'י, סך הכל שניהם האמת ממש טעימים, ואהבתי גם את האריזות, וממש נחמד, שהוציאו טעמים כאלה. אז זה הכל, מקווה שנהנתם, תרשמו לערוץ, תעשו לייק, ונתראה בסרטונים הבאים. ביי!